בואו נדבר על צביעת מתכת. רהיטים ישנים או רהיטים חדשים, סורגים, מעקות, כל מה שקשור לעולם הברזל. ארוך, מסובך, מסריח, המברשות מתקלקלות. כל מה שאנחנו מכירים, בואו נשכח מזה, כי עכשיו עם הצבעים החדשים, החיים הרבה יותר קלים. אהלן איתן. אהלן. בוא תספר לי קצת על הצבעים החדשים של טמבור. אז קודם כל אתה צודק. נכון שפעם היינו רוצים לצבוע מתכות, היינו על באמת סובלים מריחות, זמן התפשוט מאוד מאוד ארוך והריסת כלים. נכון. היום עם הצבעים החדשים, לדוגמת אמרטון, שהוא על בסיס מים, ללא ריח. על בסיס מים. אוקיי. ללא ריח, זמן ייבוש מהיר מאוד. עם היכולת הזאת אנחנו יכולים לצבוע היום רהיטי מתכת, סורגים, כיסאות, שולחנות, ברזל מגולבן, ברזל חלודה. ישירות, ואנחנו מקבלים תוצאה נפלאה. איך אנחנו עושים את זה? אני פשוט מאוד טובל את המברשת בתוך הצבע. הצבע מאוד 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 כיף לעבודה. מאוד קל ליישום בפיתוחים, בפינות, בעיגולים. אבל רגע, אני לא מבין משהו. אם זה על בסיס מים, מים ומתכת, זה לא עובד ביחד. אנחנו יודעים שהמים זה מה שגורם למתכת באיזשהו שלב לייצר את הקורוזיה והחלודה. נכון, התפיסה הייתה שצבעים על בסיס מדלל מתאימים למתכת. נכון. ושאר הצבעים שהם על בסיס מים מתאימים לקירות וכולי. נכון. אז פיתוחים של השנים האחרונות זה פשוט מאוד לעבור לכל מה שנקרא לתו תקן ירוק. עולם ירוק. Green thinking. בדיוק. חשיבה ירוקה. אנחנו אוהבים לתת חספוס קל למתכת. נייר לטש? נייר לטש. Okay. עדין, מאוד פשוט. זאת אומרת, כמה נגיעות עדינות, 2, 3, 4 דקות, סיימנו את כל הכיסא. נכון, לוקחים סמרטוט, מנקים משומנים, מנגיעות שנגענו עם הידיים, טובלים את המברשת ופשוט מאוד מתחילים את עבודת הצביעה. עם הגוון שבחרנו, יש לנו 1,561 גוונים ממניפת לגעת בצבע של טמבור. אחד מאוד חשוב. היה קשה מאוד לוותר עליו. זאת אומרת שיש לי כאן מבחר עצום של גוונים. אני יכול להתאים את זה לעיצוב של הבית, לעיצוב של הגינה, להחליף את הגוון של הסורגים, לכל צבע שבא לי ברמת העיקרון. בעבודה מאוד פשוטה, מאוד קלה, לא מלכלכת, והכל ניתן לשטיפה במי הברז. איתן, מעולה, יש לנו אמרטון על בסיס מים, ריח נעים, ליטוש עדין, שתי שכבות, ייבוש קל ומהיר, תופס את הכל, מה צריך יותר מזה? לשטוף את המברשת ולהשתמש בה שוב אחר כך. תודה רבה.